אוליביה, נולדה לך בת לפני כמה ימים. והנה הוא הגיע בכל זאת אלינו. אני מבקשת להצביע לאשתו שהוא פה. אין לה עדיין אפילו שם לדעתי, נכון? אה, יש לה שם? אז מה השם שלה? איך? ליבי תפארת. לא שטולה, לא זה, ליבי תפארת, יפה מאוד. תפארת, אנחנו נזכיר את הספירה, ספירת התפארת. הזיווג בליל שבועות, כן? השכינה וספירת תפארת. אוקיי, ערב טוב לכולם. בכל זאת דקה, שתי דקות פה. שתי דקות כאן בכיכר המגינים לפני שנראה, ואולי בשתי דקות האלו יבוא גם כאלה שמחפשים חנייה. אנחנו באמת נתמקד בנושא ספציפי אחד חשוב, תיקון אל שבועות. לא התחיל בצפת, אבל בזכותו מתחילה תקופת הזוהר של צפת. בזכותו ובעקבות התיקון מגיעים רבי יוסף קארו ורבי שלמה אלקבץ לצפת ב-1536, כן? זה 35 שנה לפני שהארי מגיע, לפני הארי הקדוש, כן? ולפני שנרד, כיכר המגינים, כן? לכל בית פה יש סיפור. אני אספר רק משהו קטן ששמעתי לא מזמן מפי אחד מצעירי צפת בן 98 שגר שם בתוך הבית הזה, כתוב בית בלשד, כן? ואנחנו במערכת, גם אלי פה מדריך בצפת, אנחנו מספרים את הסיפורים, בכל בית יש פה סיפור. אז שם בן אדם מאוד נחמד, לפעמים הוא יושב כאן, אלי צבי אלי, הוא היה נשוי לאיילה ברשד, שהייתה המזכירה של אלעד פלד, מפקד הפלמ"ח, שישב פה. כן, זה מטה ההגנה ומפקדת הפלמ"ח במצור לפני 73 שנים. נכון, כמעט בדיוק. אז האיש הזה מספר לי סיפור, כי עשיתי איזה מחקר על בתי הכנסת האשכנזיים, ואז הוא אומר לי, יוסי, אתה יודע ששם בחלון המלבני הזה, רואים? הפתוח, נכון. כי משפחת הרב אליהו עברה מהבית הזה לבית אחר לא מזמן. עכשיו משפצים. אז אלי צבי אלי, בן 98, אולי יותר קצת, בן 100, נכון אריה? אולי קצת יותר. מתקרב ל-100, מספר. שם היה שטיבל הונגרי. אוקיי, אז שמענו על עוד איזה בית כנסת אשכנזי, אחד מתוך 75 שהיו לפני 100 ו-200 שנים. אבל אז הוא אמר לי משהו, ואז ממש כמעט נפלתי פה. אתם שמעתם, אתם זוכרים את הפרשה של יוסל השוחמאחר? עכשיו, כל מי שאמר כן, בטח, מסגיר את גילו. זה קרה לפני 50 שנה. אבל את צעירה מדי, איך זה יכול להיות? לא כל כך. אז הוא יספר קצת בשביל הצעירים. חבר'ה, הוא מספר לי, יוסי, אתה לא יודע? שבהתחלה החביאו אותו שם. בשטיבל הזה. של ההונגרים? לפני, כן, כן, בשטיבל הונגרי, לפני שהבריחו אותו לחוץ לארץ. עכשיו, אין זמן לספר את כל הסיפור הזה. אני עצמי לא זוכר, אבל אני יודע על הסיפור הזה. וזה הנה, יחביא אותו שם, במקום הזה. וזה אפילו הצפתיים לא יודעים. הרב אליהו. נכון, דורית? הרב אליהו אפילו, אני לא הספקתי להגיד לו. אבל הצפתיים לא יודעים, אנחנו לא יודעים בצפת, נכון? רק עכשיו גידי. אז אולי הוא יחזור לגור פה. לא, הוא עכשיו היה... אז הנה סיפור של סיפורים על כל הבתים. אבל אנחנו יולדים, אני חושב שאביה לא נחכה יותר, נכון? מי שרוצה, בבקשה. אנחנו יולדים. ויוצאים מכיכר המגינים לתוך הסמטאות, ועוד מעט נחזור 500 שנה. 400-450 שנה. ובכל זאת, לפני שנעזוב את התקופה המודרנית, כן? לפני 73 שנים, כן? היו פה קרבות קשים. ויש צילום מפורסם של הפלמחניקים עם איזה בן אדם ככה קצת זקן, חסיד קרלין, שהיה גר פה למטה, שהוא במקרה גם אח של סבא שלי. והצילום הזה, מתוך ספר פלמ"ח, שהיה על בול יובל המדינה לפני 73 שנים, הצילום הזה צולם פה, איפה שאתה יושב. ככה.
כן? חלק מהפלמחניקים האלה, לצערנו, יהרגו אחר כך בקרבות, כן? אחד מהם יהפוך להיות אלוף בצהר ואחר כך מפכ"ל המשטרה הרצל שפיר, כן? והצילום הזה היה פה. בהתחלה חשבתי שהוא ליד הבית של סבא שלי למטה. לא, הוא ממש פה, איפה שאתה יושב. צילמו אולי אלעד פלד, בן 92 בירושלים, אפשר לבקר אצלו, בדיור מוגן בירושלים. יכול להיות שהוא עצמו צילם את הצילום. הנה פה המפקדה שלו, 100 מטר מהחזית. הצילום הזה ממש נעלך פה. אנחנו עדיין חוקרים מי כל האנשים האלה. יש פה ילדים, יש פה ילדים. עוד לא זיהינו את כל הילדים עלי, עוד לא זיהינו, אנחנו הצפתיים אפילו. אנחנו מגלים עוד לא. כן, כן, אני לא עד היום, אני גר בצפת. נולדת פה? לא. אני יליד קיבוץ, הייתי בחוץ לארץ. הסבא שלי ב-48 היה בשיקגו. אבל האח שלו היה פה. אז זהו, עכשיו אנחנו חוזרים אבל 500 שנה לתקופת רבי יוסף קארו, רבי שלמה הרכבץ. לפני 450 שנה, העלי הקדוש, בבקשה לחקל תפוחים קדישים. הייתי בטוח שאתה יליד ארצות הברית. אני יליד קיבוץ כפר דרום. אבל אחר כך בגיל ארבע נסענו לשם. כולם שומעים, נכון? כולם שומעים. אוקיי. נושא לגמרי. אתה רוצה לארגן פה קצת? ניגונים פה? מה שאתה רוצה, אני חשבתי בסוף. אם אתה רוצה, אני יכול. איך שאתה רוצה. אוקיי, כולם שומעים? לא, אולי אני אשתמש. אוקיי, כולם שומעים? בסדר גמור. אוקיי, ירדנו והגענו לחקל תפוחין, קדישין, והנושא הוא לא הארי הקדוש, כן? לפעמים אנחנו מדריכים רק בנושא הארי קדוש, ככה שעות שלמות, אבל כאן בחקל תפוחין קדישין, איפה שהארי הקדוש היה מתפלל קבלת שבת לכיוון מערב, ליד בית הכנסת שלא היה בתקופתו לדעתי, כן, פה כתוב שליד בית, אנחנו כתבנו זה לפני 40 שנה, אני חושב היום שבאותה תקופה של הארי לפני 450 שנה בדיוק אגב, לפני 450 שנה, כשארי היה כאן, הבית כנסת עוד לא היה, היה פה שדה, ולכאן מגיע הארי, וכאן הוא מתפלל קבלת שבת. עכשיו, הוא פונה מערבה, ומקבל את השכינה, מקבל את שבת המלכה, מקבל את שבת הקלה, מקבל את השכינה עצמה שהיא במערב, כך כתוב בגמרא. זה המסורת. תשאלו את זקני צפת. אני עוד מהצעירים צעירים. זקני צפת יודעים. כאן הוא קיבל את השבת. אגב, זה מתועד. זה מתועד גם במאה ה-18. אוקיי, אז באנו לכאן, והארי קידש את המקום. למה לכיוון מערב? כי במערב החמה שוקה. זה לא הנושא. אבל למה לכיוון מערב? השכינה במערב. כך מופיעה בגמרא, מסכת בבא בתרא, מקורות אחרים, השכינה במערב, וזה המהות של קבלת שבת, מקבלים את פני השכינה. אבל במקום הזה אני רוצה להדגיש, להתמקד בשני דברים, שני סיפורים קצרים, שקושרים בין הארי הקדוש לבין רבי יוסף קארו. רבי יוסף קארו, אנחנו נשמע עליו, רבי יוסף קארו שהיה בצפת 40 שנה, רבי הארי הקדוש היה רק שנתיים, והייתה חפיפה ביניהם. הארי מגיע, כן, רבי יוסף קארו הוא בן 80 יותר, בן 82 בערך, ויש חפיפה ביניהם, שנתיים, כן? רבי יוסף קארו פה 40 שנה, הוא בן 80 ומשהו, והארי מגיע הוא בן 36. ובכל זאת אנחנו שקוראים שיש יחסים מעניינים ביניהם, כן? אחד מכיר את השני, כולם מכירים את רבי יוסף קארו, הוא כבר הרב אולי המפורסם ביותר בעולם כולו,
כבר. עוד לפני כן, עוד לפני שהוא מגיע לצפת, ב-1536, הוא כבר רב מפורסם מאוד. כן? בסלוניקי, באיסטנבול, באדריאנופול, בניקופול בבולגריה, הוא מסתובב בכל האימפריה הטורקית, גם במצרים הוא היה, ורק בגיל 47 הוא מגיע לצפת. אחרי שהוא כבר מתחיל לכתוב את הבית יוסף, את הפירוש שלו, כן? את הכתיבה הענקית של בית יוסף, עוד לפני השולחן ערוך שהוא כתב פה. הוא איש ידוע ומפורסם, אז הוא מגיע לצפת, וב-1570, הרבה יותר מאוחר, מגיע הארי. ובכל זאת, אני רוצה להראות לכם שני דברים מעניינים. אחד קשור למירון מולנו, שרואים אותו. כן? מה אתה שואל? אתה רוצה לפתוח לנו את בית הכנסת? אני לא ביקשתי ממנו, ואתה הופעת. אבל אגב, אם כן, אז אתה פותח עכשיו? אם אתה פותח, אז בסדר גמור. רבותיי, בדרך כלל, רק מ-10 עד 1:30. אבל הנה הוא הגיע, אז אני חושב שכדאי. בוא נפתח ונראה ונציץ. זה בית הכנסת הכי מפורסם בצפת, בית הכנסת הארי האשכנזי. נכון. נציץ בפנים ונצא, נכון. אני. בעין זין, 4 שנים. וואה, צדיק. נכון, מה זה 4 שנים? יש ספרים? אני אפילו, האמת היא, לא ציפינו שיפתחו את בית הכנסת. ואני אגיד לכם עוד משהו, מי שרוצה לקנות ספר לבית הכנסת שכתבתי, אז הוא עולה אבל 100 שקל לבית הכנסת, מי שרוצה, אבל יש פה. רבותיי, בתוך בית הכנסת הזה אנחנו נמצאים ויש הרבה מה להגיד, אבל לדעתי, בתקופת הארי, לפני 450 שנה, בית הכנסת עוד לא היה, היה פה שדה. והארי קבע את השדה הזה כחקר תפוחים קדושים, קדישים, שדה התפוחים הקדושים, זה מושג מהזוהר. זה המקום איפה שרבי שמעון בר יוחאי היה יושב ולומד עם תלמידיו. זה המקום ש... אם נתפלל כאן קבלת שבת, אז תעלה השכינה מהמערב. אז כאן הוא קיבל את השבת, ו-200 שנים לאחר מכן, כן, לדעתי, מגיעים החסידים הראשונים, רבי מנחם מנדל ויטפסק, התלמידים של המגיד ממזריץ', תלמידו של בעל שם טוב, מגיעים ב-1777, הם באים למקום הזה, היה להם מדריך כמו אריה יואני, מישהו ואמר להם, חבר'ה, פה התפלל הארי, קבלת שבת. הם התחשמלו, חסידים, כן? חסידים שבאים לצפת, שמעו, הבינו, כאן התפלל הארי, ואז בנו את בית הכנסת הזה. 1778. ולכן הוא בית הכנסת החסידי הראשון שנבנה בארץ ישראל. כן? לפני טבריה, לפני חברון, וגם לפני ירושלים. לא הלכו לירושלים, באו לצפת, כן? ציפו לגאולה, ציפו לבוא המשיח. כאן בגליל כתוב בזוהר פעמיים שמשיח בן יוסף לפחות יתגלה בגליל. אז יש פה הרבה סיפורים בבית הכנסת, כן? יש פה את הסיפור של הרסיס. המקום הזה היה המקלט של היהודים ברוב היהודי לפני 73 שנים. כאן התפללו, פה הטילים נגד טילים, כמו שאנחנו עושים היום, טילים נגד הטילים, נכון? אתם בחזית, אני פה, ככה, פה, שום דבר. אתם באים מהחזית עכשיו. זה מרחב מוגן. יש הפוגה, מה? זה מרחב מוגן. זה מרחב מוגן, נכון. פה היה מקלט, ופה היה טיילים, ונפל פגז של קאוגג'י פה, בחוץ, כן? פגז, קסם, לא יודע מה, פגז נפל פה, ורסיסים נכנסו, ואף אחד לא נפגע בנס. האגדה אומרת שבדיוק אמרו מודים אנחנו לך, ואז פשוט הרסיסים עברו מעל. והאמת היא, היה פה מישהו קטן כזה, נמוך מאוד, שנים ישב פה. אז אולי זה ככה קצת עזר לאגדה להתפתח. יש לנו אנשים בני 98, ויש לנו אנשים נמוכי קומה. נכון.
ועד היום, כן, רואים פה את המקום איפה שרסיס אחד נכנס לבימה, וזה המקום של נס הרסיס. אבל יש פה עוד הרבה מאוד סיפורים, ורק נזכיר אולי למעלה, רואים את ארון הקודש הזה לפני בערך 170 שנה, בנו אותו, הוא מאוד יפה, אין בו מוטיבים של קבלה, כן, זה ארון קודש, כמו ארונות הקודש בחוץ למזרח אירופה, רק תשימו לב למעלה, מה רואים למעלה? רואים שם אריה, נכון? אריה, למעלה, אבל לאריה יש פרצוף, יש פנים של אדם עם זקן, הוא דומה לך קצת, תסתכל, נכון? וגם דומה לך, הוא לא דומה לאייר, הוא דומה לך. זה ארון שדומה באיטליה. תסתכלו עליו, נכון? פרצוף אדם, מה זה, מה קרה? אז אני אגיד לך מה קרה, כתוב בספרים, זה לא אגדה, כתוב. האומן התחיל לעצב פנים של אדם, הוא רצה להכניס את משה רבנו בתוך בית הכנסת, ואז הרב שמואל הלר, מהמשפחה של סבתא שלי, היה הרב ראשי של צפת, ראה מה הוא עושה, לא פה, הוא ראה אותו בחוץ, לפי המסורת של צפת, עשו את הארון כאן בחוץ 13 שנים. אז הוא ראה מה הוא מתחיל לעשות, הוא מסתכל והוא רואה, מה פתאום? רגע, לא בטוח, נראה. ואז הוא שולח מכתבים. האשכנזים יותר מקילים מהספרדים. ואז הוא פוסק הלכה אחרי שהוא חושב הרבה וכותב ספר על העניין הזה. הוא פוסק, אסור. לא. למה? כי אם נשים דבר כזה אצלנו, אחינו הספרדים, הוא קורא להם בספר מוסתרבים, הוא מתכוון, אחינו הספרדים, לא ייכנסו אלינו למנחה וערבית, ולכן הוא אמר לא. אבל האומן אמר, התחלתי לעשות, עשיתי את זה כבר. אז מה הוא עשה? הוא השאיר את הפנים, הוא השאיר את הזקן, אבל הוסיף אריה. אז מה יש למעלה? אריה. אבל אריה זה יכול להיות גם הארי. אז הנה הארי הקדוש מסתכל עלינו בגוף של אריה. אז גם מבחינת ההלכה זה בסדר, כן? וכולם באים, האמת היא הספרדים לא כך באים לפה עד היום, אבל בסדר. רבותיי, זה בית כנסת אשכנזי, חסידי, נוסח ספרד. אם יש מישהו שיעז לעלות בנוסח אשכנז, אז לפחות לפי 100 שנה היו זורקים עליו ביצים קשות. ביצים קשות, זה כואב יותר. כן, אז מקפידים מאוד מאוד, נוסח החסידי, נוסח חסידי, ספרד, בלבד, בלבד. אז זה אחד מהמנהגים. מה? נוסח הארי, ככה חב"ד כולל נוסח ספרד שלהם. נוסח הארי. נכון. אוקיי, חבר'ה, אנחנו קצת... דבר ראשון. בדפים שלכם, בדף השני. בדף השני, בואו נראה איך זה יצא אצלכם, בדף השני. בעמוד מספר 2, בעמוד מספר 2, באמצע הדף, יש שם משפט שמתחיל, וסיפרה לי. בסדר? בסדר, באמצע, בעמוד מספר 2, כתוב, ציטוט מתוך שפכי הארי, משהו די מדהים, עד היום בלתי פתור, יש ספר בשם שפכי הארי, אנחנו לא יודעים מי כתב אותו, הוא מלא בשבחים על הארי הקדוש. בתוך הספר הזה כתוב, וסיפרה לי, כן? זה מופיע גם אצל רבי שמואל, אצל מישהו מחוץ לארץ שבא לצפת ב-1609. אוקיי? 1609, מישהו מגיע לצפת, זה 35 שנים כמעט אחרי, 33 שנים אחרי מותו של הארי. ובערך 30, ככה יותר, ואפילו יותר שנים אחרי מותו של רבי יוסף קארו. וסיפרה לי, מי סיפר לי? אשתו האחרונה של הרב יוסף קארו, כן? סיפרה לרבי שלמה שלומי בשנת 1607, 32
שנים לאחר מותו של רבי יוסף קארו. זה אני הוספתי. אז מה היא מספרת? אשתו האחרונה של רבי יוסף קארו, היו לו, כמה נשים היו לו? אל תשאל אם בבת אחת או אחת אחרי השנייה, אבל היו לו לפחות 3 נשים, אבל לפי מגיד מישרים היו לו 5 נשים, אבל אחת מהן הייתה נשמה בלי גוף. אז היא נחשבת? תלוי אם שואלים את הנשים או את הגברים. אוקיי? אז היו, אנחנו נחזור לזה. אנחנו נחזור לעניין הזה. אז האישה האחרונה שהוא התחתן איתה וילדה לו בן, כשהוא היה בן 82, היא לא הייתה בת 82, כנראה. אותה אישה נשארה הרבה שנים בצפת, ובא מישהו, כן, 32 שנה אחרי שרבי יוסף קארו נפטר ב-1575, כן, אשתו האחרונה, הצעירה יחסית, מספרת, לפני 32 שנה הייתי נשואה לרבי יוסף קארו וכולי וכולי. מה היא מספרת? היא מספרת שמורנו הרב רבי יוסף קארו היה לו בן נחמד ושידך אותו עם ביתו של הארי ז"ל והלכו לסעודת אירוסין לביתו של הארי. כן, זה היה ב-1570. כיוון שחזר אמר מורנו הרב רבי יוסף קארו, אשתי, מה אומר לך ומה אספר? מה ידיעה הרווחתי אתה בזה הסעודה מפיו הקדוש של רבי יצחק אשכנזי? היכן הוא כוח ביד בשר ודם להשיג בשכלו מה שיודע הוא? והיכן הוא כוח ביד מלאך לדע מה שיודע הוא? אין זה כי אם נשמה אחת מהנביאים הראשונים, אבל אני מפחד עליו בעולם הזה מאוד, שזה הדור הגלוע לא יכול לסבול רוב קדושתו, ויוקח ויובד מהם בקיצור שנים, וכך היה, וכן היה. כלומר, רבי יוסף קארו מנבא את מותו של הארי הקדוש, ואכן באותה שנה נפטר הארי הקדוש במגפה, כי הוא נדבק במגפה מאנשים שנכנסו אליו הביתה כדי לשמוע מה יש לו להגיד. כתוב במפורש, הוא נכנסו אליו לשמוע, ואחר כך הוא נפטר במגפה. איזה מגפה? חולרה. זה סיפור בפני עצמו. איך? יפה. אמת, רבי חיים ויטל הוא זה שכותב את העניין הזה, אתה צודק. וזה קרה למטה. אבל הוא עומד כאילו ממגפה, אבל הוא עומד, רבי חיים ויטל, שהוא התלמיד הממשיך של הארי, אמר לו, תגלה לי את הסוד של הקבלה שאתה, רק אתה יודע אותו, ואז הארי אמר לו, תקשיב, אם אני אגלה לך את הסוד, אני אמות. אבל אני חייב לגלות לך כי אתה ממשיך דרכי. הוא גילה לו ומת. אוקיי, הוא גילה לרבי משה אלשיך. רבי משה אלשיך התחיל להפיץ את מה שהוא שמע, ואז אנשים התחילו ללכת אליו הביתה, רבי חיים ויטל באמת כותב, הלכו אליו הביתה, לא כתוב נדבקו, הוא נדבק, אני מוסיף. נכנסו אליו הביתה ואחר כך הוא נפטר במגפה, זה נכון. אז הנה דבר אחד, דבר ראשון, רבי יוסף קארו בן 82, והארי הקדוש בן 37-8, מחותנים אם הם התחתנו. פה כתוב שהם התארסו, היו בסעודת אירוסין. אם מישהו יגלה מכל היסטורי שהתחתנו ויש צאצאים, זאת תהיה סנסציה. אוקיי? אוקיי, הלאה. משפט, אם אפשר. אבל קצר. אומרים ששלושת ילדיו של הארי היו נשואים בעצם לשלוש בנות, שלוש מבניו. אני אוסיף לעניין הזה אחר כך, אבל מה שכן אני רוצה לעשות עכשיו, תוך כדי זה שאנחנו רואים פה, אם אתם לא רואים, רק תקומו ותראו, הנה מירון מולנו. רואים את קבר רבי שמעון בר יוחאי ממש מולנו. אגב, זה חלק מהעניין, כן? הארי הקדוש פה נמצא מול מירון, מול קבר רבי שמעון בר יוחאי. כלומר, מהחקל תפוחין קדישין, זה לא רק שפונים מעלבה לקבל את השכינה, פונים מערבה ורואים מולנו בול, ממש, קבר רבי שמעון בר יוחאי. עכשיו, אנחנו כבר באמצע אירועים עכשיו. אנחנו כבר כמעט שכחנו מה היה פה לפני שבועיים,
שבועיים בדיוק, סליחה, נכון? שבועיים בדיוק, כבר שכחנו מה קרה שם. האם ידעתם שבמאה ה-16 רבי יוסף קארו גזר, גזרה, פסק הלכה לא ללכת להילולה, להילולת רבי שמעון בר יוחאי במירון? כן, זה לא מופיע אצלכם. רק להילולה או בכלל לא ללכת? להילולה. הוא פסק לא ללכת, למה? כן, אני לא אקרא את הכל, אני רק אגיד לכם בקיצור, למה? כי הנשים הולכות להילולה בשמלות יפות, מתגנדרות, והגברים מסתכלים עליהן. כתוב מפורש, זאת הסיבה שהוא אסר, אי צניעות. זה היה מקום שהיו מפגשים ומתחתנים גם. כן, תראה, באמת המסורת של עמוקה לא הייתה קיימת, אתה צודק. אבל נכון, הלכו גם לשם, אבל זה לא מופיע. הסיבה היא כי לא מתאים ביחד, ערבוביה, הם פסקו, כן? אב בית הדין פסק לא ללכת למירון בהילולה. מטעמי צניעות. כן, מטעמי צניעות. הארי שמע, הוא אמר, אוי ואבוי, יכול להיות שהוא אמר גוואלד, אגב, הוא ידע יידיש, הוא ידע יידיש, הוא ידע ערבית, כן, הוא ידע עברית, הוא ידע הרבה שפות, כן? הוא היה חצי אשכנזי, חצי ספרדי, הוא ידע גם לדינו. הוא גדל בכלל בבית עם לדינו, אצל הדוד שלו, במצרים. אז הוא אמר, אוי ואבוי, אם לא נלך, אם לא כמו, נלך כמו המוסתרבים שנוהגים ללכת, תפרוץ מגפה. כתוב ממש במפורש, תפרוץ מגפה. ואז רבי חיים ויטל שומע את האוי ואבוי הזה, והוא אמר, מורי ורבי, אז תלך להם, לבית דין. ואז ארי אומר, הם לא יקשיבו לי. רבי חיים ויטל הלך לבית דין ואמר, הארי אמר כך וכך. ואז אמרו לו, אם הוא אמר כך וכך, שהוא יבוא ויסביר לנו למה הוא חושב שצריך ללכת. ואז הוא זומן לבית דין והסבירו לארי, אנחנו פסקנו, פסק, מה אתה עושה ככה רוח ללכת למירון? אנחנו פסקנו נגד. אז מה הוא אומר? הוא אומר, מה לעשות? רשב"י מרוצה מזה. כן, אני אפילו אצטט. האמת עמכם, ומה נעשה שהרשב"י מרוצה מזה? מההילולה. אני בדרך כלל מוסיף משהו, ואני אוהב להגיד, הארי הלך ושאל אותו. אתם יודעים מה הפרש הזמנים? רשב"י חי לפני 1800 שנה, כן? והארי חי לפני 450 שנה. אז הוא הלך ושאל אותו, ורשב"י אמר, אני אוהב את זה, את ההילולה. ואז הארי אומר, מה לעשות? רשב"י מרוצה מזה, כן? וכמה שנים שנוהגים כן, כמה שנים, לא הרבה שנים. וחליל וחס יקפיד עלינו ויבוא הנגף בעם. אבל אני אומר לכם דבר, אם תאמינו לי שבאלו הימים במירון לא יש ערבות, אלא אחותי ימות לבדו. הארי אומר, תשמעו, אפשר ללכת לשם. וכל אחד, מי שהוא אצלו, הוא יופיע באי צניעות, אז הוא, אחותי, הוא ימות, כן? עליו אחר, אין ערבות בעניין הזה. זאת הטענה של הארי. מה קרה אחר כך? מה אתם חושבים אחר כך? ואז בשומעם דבריו נמנו וגמרו לבטל הסכמה זו ונתבטלה. כלומר, אפילו אולי רבי יוסף קארו הסכים לבטל את הגזלה. רבותיי, למה הולכים למירון? כי הארי הקדוש אמר ללכת למירון בל"ג בעומר, ומאז מאות אלפים הולכים לשם בל"ג בעומר עד היום הזה. כי הארי אמר ללכת, אז הולכים. אז הנה עוד עניין, קצת ויכוח ככה קטן בין רבי יוסף קארו לבין הארי, ומי ניצח בוויכוח הזה? הארי. אבל זה מתוך ספר תולדות הארי, לא מתוך תולדות רבי יוסף קארו. כן? זה מתוך שבחי הארי. אז הנה שני סיפורים שמענו על יחסים מעניינים בין שני האנשים הענקיים האלה, ואנחנו נמשיך ונעבור דרך הסמטו, דרך הרוב הספרדי, אנחנו נעבור דרך הבית של רבי יוסף קארו, נראה את זה מבחוץ, וכן, נעבור דרך רחוב רבי אלקבץ,
ועוד מעט שבת. עוד מעט שבת. נוסיף עוד משפט אחד. אמנם לא רואים, אבל מעל מירון רואים את הר מירון, כן, הר מירון. אבל מי שחושב על הר מירון שם, בחזית, במרכז הארץ, אולי שוכח שיש שתי פסגות. יש את הפסגה הימנית הגבוהה יותר, והפסגה השמאלית קצת יותר נמוכה, הר מירון והר בר יוחאי, ובאמצע יש עוקף. ילדים של צפת, ילדי צפת, יש לי חמישה ילדים, ברוך השם, נולדו בצפת. אז אני לא יודע בדיוק איך חלמו, נכון? דורית, הילדים שלנו חולמים, נכון? הם חולמים על צפת, כשהם חולמים על הר מירון, הם חולמים על הר מירון עם שתי הפסגות. רבי חיים ויטל, שנולד בצפת, גדל בצפת, כשהוא חולם על הר מירון, הוא חולם, הוא יודע שיש שתי פסגות. וכשהוא חולם שהוא פוגש את המשיח בהר מירון, הוא דווקא מחליט בחלום, כשהוא יפגוש אותו, בעוקף שבין שתי הפסגות. בחלום, כן? אני לא הייתי צפת, כן? אבל אני לא יודע, אני לא חושב שהייתי חולם על הר מירון עם שתי הפסגות בעוקף, אבל הוא כן. אז הוא פוגש את המשיח דווקא משמאל האורות למעלה בעוקף. אנחנו עוברים דרך הכחול עכשיו, דרך הסמטה הכחולה. למה יש כחול בצפת? הפסגה, זה היה בה, כן, כן. התכלת זה מגן מפני סדרה אחת. התכלת, תראה, אנחנו רוצים שהצבע הזה יעלה אותנו, יחבר אותנו לשכינה מעלינו,
הקבלה, נכון? זה נשמע נחמד, נכון? אבל זה סתם המצא, זה המצאתי סתם. ההסבר האמיתי הצפתי, צריכים לשאול את זקני צפת, את המשפחות הצפתיות, שאלתי את המשפחה שלי. הדבר הזה, זה לא סתם נגד עין הרע, כן? כשמלאך המוות עובר מעלינו, הוא מסתכל למטה ורואה הכל כחול, בחוץ במיוחד, הסמטאות, הקירות, הגגות, הכל כחול, הוא מסתכל מלמעלה למטה, זה מבלבל אותו, כי הוא חושב שזה שמיים. או שמיים או ים. ים. תלוי איפה אתם גרים. אם אתם גרים בתל אביב, נתניה וזה, אתה אומר, אבל אתה גר בעולון שפוט, אז למה אמרת ים? אבל את, איפה את גרה? את אמרת שמיים, זה בסדר. גם אתה רוחני וגם אתה רוחני, בסדר. המלאך הבא ומסתכל, זה מבלבל אותו, הוא רואה הכל כחול. הוא חושב שאין פה שום דבר, זה שמיים או ים, והוא ממשיך הלאה, וכך אנחנו הופכים להיות זקני צפת. כך אנחנו מבריחים את מלאך המוות. אז הנה אנחנו עוברים דרך הסמטה הכחולה, סמטת אלקבץ, בבקשה. אלקבץ ואבוהב. אבנר שקי נולד פה. ולפי המסורת הצפתית, כאן היה ביתו של רבי חיים ויטל, גם כתוב פה. הבית נרכש מצאצאי רבי חיים ויטל. אפילו שזה לא מאוחר, אבל אנחנו עומדים פה, מול הכניסה הזאת, מול הדלת הפנימית, שלפי המסורת של צפת, והרי יהודים לא עזבו צפת, 2,100 שנה, יש יהודים בצפת. אז בכל המאות שנים האחרונות יש יהודים בצפת, והמסורת היא ששם היה ביתו של רבי יוסף קארו 40 שנה. שם, בפנים. כן, הדלת הפנימית. עכשיו זה ישיבה. 40 שנה הוא חי כאן. כן, מ-1536 עד 1575. הוא נפטר בגיל 87, וכאן אולי אני אוסיף. רבי יוסף קארו נולד כנראה ב-1488, כנראה בטולדו, בגיל 4 גורש לפורטוגל, ואחר כך המשפחה שלו נודדת. אבא שלו אפרים, יש לו דוד ידוע יצחק קארו, עליו יצחק קארו, והמשפחה נודדת. ממקום למקום, בעיקר באימפריה העות'מאנית, לאדריאנופול, אדירנה היום בטורקיה, סלוניקי, שאז הייתה העיר הגדולה, הריכוז, המרכז היהודי הגדול ביותר בעולם, היה אז בסלוניקי, בין 20-30 אלף יהודים, איסטנבול גם יש בין 20-30 אלף יהודים, הוא מגיע גם לשם, אז הוא נודד. הוא מתבגר, הוא הופך להיות רב חשוב מאוד, ידוע. בסלוניקי יש לו בית מדרש, יש לו חצר, והוא מתחיל לכתוב את הבית יוסף, את הפירוש שלו, כן, את הבית יוסף על הטור, ורק בגיל 47 הוא מגיע ארצה. כן? אבל בינתיים קרה לו כמה דברים. הוא מתחתן עם אשתו הראשונה מאדריאנופול, הבת של רבי יצחק סבא, ואנחנו לא יודעים אגב מה השמות של הנשים שלו. יש לו 5 נשים, נכון? לפי המגיד, 5 נשים. לא יודעים, אני לפחות לא יודע, אף שם של אף אחת מהנשים של רבי יוסף קארו. אנחנו לא יודעים. וגם של הארי, אגב. בת אחת של הארי יודעים יחסה, אבל בקושי יודעים, כן, שמות. רק כשאנחנו מגלים את המצבות, למטה אנחנו יודעים. יודעים חלק מהילדים שלו. למה? כי הילדים שלו נפטרו במגפה בסלוניקי, בואנה. והייתה בת אחת של רבי יוסף קארו שמצאו את המצבה שלה בסלוניקי. קיצור, הוא מתחתן ובסלוניקי נפטרו אשתו הראשונה ועוד 3 מ4 הילדים שלו. ואז הוא מתחתן שוב עם הבת של הרב של ניקופול בבולגריה. מישהו היה שם? בולגריה. כן, בולגריה.
מישהו היה שם בניקופול? בבולגריה. בבולגריה, על שפת הדנובה, מעבר לדנובה, רומניה. ניקופול. הייתי שם. מלא רבי יוסף קארו שם. יש מוזיאון על שמו. גינה על שמו. יש שם בית, כתוב, יש שם שלט בעברית. כאן היה ביתו של רבי יוסף קארו. אפילו פה אין, לא, יש פה קצת שלט. ועשינו ברית עלים תאומות עם ניקופול בבולגריה. הם באו לפה, ואנחנו נסענו לשם, וכן. בהתחלה ראש העיר לא ידע מי הם בכלל. אבל הוא שאל אותי, אמרתי, ניקופול, משם מגיע רבי יוסף קארו לצפת. כן? ואז מתחילה תקופת הזוהר. אבל קרה עוד משהו. קרה תיקון ליל שבועות. הוא ורבי שלמה הרכבץ. אנחנו נשמע על זה עוד מעט. עכשיו, בתוך הבית הזה, 40 שנה, רבי יוסף קארו מדבר עם המגיד. אותו מגיד שנשמע עליו, כן, שהוא בעצם בת קול שפתאום מופיעה באותו תיקון ליל שבועות שהיה בחוץ לארץ. המגיד הזה, שקורא לעצמו לפעמים גם המשנה, או השכינה, או הקול המדבר, או הבת קול, ככה מופיע, הרבה שמות, פעם הוא, פעם היא, כן? הוא זה מגיד, והיא שכינה, או משנה, נכון? פעם הוא, פעם היא. אז המגיד הזה ממשיך פה להתגלות, אבל הוא לא מתגלה במראה, רק דרך גרונו של רבי יוסף קארו. נכון שזה מדהים? אותו רבי יוסף קארו, שכתב את השולחן ערוך, איש הלכה, בית יוסף, אבקת רוחל, כסף משנה, כל הפירושים האלה, איש ההלכה, מרן, היום כשאומרים את צעירים מרן, אז הם חושבים על מישהו אחר. הרב עובדיה, אבל, כן, ראה ברבי יוסף קארו, המנטור, מנטור זה גם חבר, זה שפה של צעירים, מנטור, נכון? רבי יוסף קארו היה מורו ורבו של הרב עובדיה. היום, הרב עובדיה מרן, אז בסדר, כן? המשך דרכו של מרן שהיה פה. אז הוא שם הרבה הרבה שנים, אבל קרו דברים בדרך. ועל התיקון אנחנו נשמע עוד מעט. אבל המגיד, הוא ממשיך פה בעצם לפגוש את המגיד 40 שנה. ועם כל מה שהוא כתב והתפיס ופרסם, הוא היה פרופסור, כן? רבי יוסף קארו התפרסם בימיו. הוא כתב וגם זכה להתפיס את השולחן ערוך, את הספרים שלו. אז הוא כתב גם את היומן המיסטי, המגיד משלים. והוא כתב את זה על פי השיחות שהיו לו פה, עם המגיד במקום הזה, 40 שנה. ונוסיף עוד דבר אחד, הסיפור של הנשים שלו, כן? זה פרק מאוד מעניין. דוקטור מול אלצ'לר חקרה בכלל את תולדות חייו, כתבה ביוגרפיה עליו 550 עמודים, ויש פרק על נשותיו, פרק מיוחד על הנשים של רבי יוסף קארו. אז הוא התחתן פעם אחת, היא נפטרה במגפה בסלוניקי. הוא התחתן פעם שנייה עם הבת של הרב מניקופול, והיא כנראה מגיעה איתו לכאן לצפת, ואז היא ילדה את הבן שהוא ימשיך את דרכו שלמה. שלמה קארו ממשיך את דרכו, הוא נפטר רק בגיל 80. הוא אחר כך מדפיס גם ספרים שלו וכו'. אבל גם היא בסוף נפטרה. בצפת יש כאלו שנפטרים, פה ושם. והם לא, הם לא לובשים כחול. אני תמיד לובש משהו כחול, נכון? יש פה, תלמיד. תלמיד, יפה, יפה. התלמיד והאדון. תראה, אני כבר 40 שנה מנסה לשכנע את אשתי, סמדר, בוא נצבע את הבית שלנו בכחול. והיא לא מסכימה, דורית, מה? היא לא מסכימה. אז לפחות אני לובש משהו כחול תמיד. בסוף היא נפטרה, ולאחר מכן, רבי יוסף קארו, אנחנו יודעים, כתוב ממש, לא במגיד, כתוב, הוא מתחתן שוב עם אישה אשכנזייה, הבת של הדיין האשכנזי של צפת. רבי זכריה זכצ'יל או שפציל, אולי שבתאי, ביידיש, כן? הבת שלו, הוא מתחתן איתה. וכשהוא בן 82, היא ילדה לו ילד בשם יהודה. פה, לפנים. כן? הוא בן 82, זה צעיר בצפת. כן, היא, עכשיו, אותה אישה,
כן, 32 שנה לאחר מכן, מתראיינת, ב-1607, היא מתראיינת בפני רבי שלמה שלומיל, ומספרת סיפורים על בעלה, רבי יוסף קארו, לפני 32 שנה ויותר, והיא זאת שסיפרה את הסיפור, איך שהבן של רבי יוסף קארו התארס עם הבת של הארי. נכון? זה סיפורים ממש ככה, אבל זה חלק מהביוגרפיה שלו, כן? היו לו עוד שתי נשים על פי המגיד משלים, אנחנו לא יודעים, לא הייתה בעיה בשביל רבי יוסף קארו להתחתן ולהיות עם יותר מאישה אחת, נכון? לא הייתה בעיה. ואני אוסיף לכם עוד משהו שפחות ידוע, היה ויכוח גדול, היה אשכנזי אחד, היה אשכנזי אחד בצפת עם שתי נשים. הייתה שערה גדולה, כי היו אשכנזים בצפת, היה רב אשכנזי. רבי יהודה איברלין היה נשיא הקהילה האשכנזית בצפת. היה פה קהילה קטנה, אבל חשובה. הרבנים האשכנזים אמרו, אוי ואבוי לך, תגרש אחת. כן, חרם דרבנו גרשום. רבי יוסף קארו פסק, לא, אתה גר איתנו, אנחנו הרוב פה, הספרדים, כמו הרב עובדיה, לא צריך לגרש אותה. והיה ויכוח בעניין הזה. אז היו קצת, אבל הכל לשם שמיים, כן? היו ויכוחים, אפילו קצת סוערים, אבל הכל לשם שמיים, בוועד אחד, זה בעצם הסגולה של צפת. אז הרבה דברים קרו פה בפנים, כולל גם הברית של, של יהודה, הילד. 1570-71, הוא נולד כאן בבית הזה, יהודה, לאותה אישה שהייתה כנראה צעירה ממנו, הוא בן 82. חמש שנים לאחר מכן, רבי יוסף קארו נפטר בבית הזה, והוא קבור בבית הקברות. ידיד נפש. מה? בבקשה. די חדש, ככה אנחנו אוהבים להוסיף כאן את ה... כולנו מכירים את הלכה דודי, אולי פחות מכירים, פחות יודעים, שידיד נפש הוא גם צפתי. אבל משהו שאתם בטח לא יודעים, אולי אפילו אביה לא יודע. יש ניגון יפה מאוד, ידיד נפש, אבל מי הלחין? מי המלחין, או יותר נכון, המלחינה? מי המלחינה? לא. יש מישהו שיודע? אנחנו יודעים, כי הייתה איתנו כאן, בקהילה בצפת. שרי צוויג ובעלה, שאני לא הספקתי להכיר אותו. שרי צוויג, מצפת, שהייתה איתנו בקהילה. נכון? אתה זוכר אותה? אגב, היא למדה איתי במכללה. יפה, שרי צוויג, שעכשיו היא כבר לא גרה בצפת, נכון? אבל היא זאת שהלחינה את הלחן היפה. יש משהו במילים של כל הפיוטים שאנחנו רואים כאן, ויש... אחד שעברנו כאן למטה, של גם של רב שהיה גם של צפת וגם קשור לימים אלה, היה הרב של עזה, רבי ישראל נג'רה, שכתב את יער ריבון עולם, והמשותף לכל השירים והפיוטים שנכתבו כאן בצפת, אבל נחתמו ויצאו אל כל קהילות ישראל, זה שכולם, כולל אחד דודי, מדברים על רפואה. אל נא רפנה, אז תתחזק ותתרפא. מדברים על חורבן, מדברים על... לא סתם צובעים את הבתים פה בכחול, יש פה מגפות. זה לא שכמה אנשים באים בצפת. יש פה רעידות אדמה בצפת. יש פה כל כך הרבה חורבנות ודברים שאנשים האלה ידעו, אם זה פה בצפת, ואם זה רבי יוסף קארו, הוא הגיע לכאן, אמנם מסע ארוך, אבל בעקבות דרום ספרד. זאת אומרת, יש פה אנשים שכל הזמן קמים מחורבן, אבל כל הזמן בעיניים שלהם חולמים חלומות, שומעים קולות, וכשהם לא שומעים את זה, הם נשארים ערים כל הלילה, ועושים חבורות, או יוצאים להרים, ומתקנים כל מיני דברים שאנחנו מכירים היום, שנוסדים כאן, איך אני בתוך המציאות הקשה שאני חי, והם ידעו מציאות קשה, יכול לראות איזשהו ניצוץ של אור, איזשהו ניצוץ של איזשהו משהו, אם הגוף לא עובד, לראות איזשהו שיח עם הנשמה. אחד מהם, רבי יהודה רזקרי, חי בשנת, וכולם היו אנשי עסקים, הוא גם היה סוחר פה בשוק בצפת, סוחר אבי עצמו. גם איש מירון, גם הוא היה הולך למירון, מאוד חשוב היה. במקביל לחיי התורה והקבלה והמיסטיקה והמסורת, כולם היו אנשי עסקים. באמת שהתפילה שלנו כאן יחד לכל הפצועים וכל הקורבנות, לימים טובים יותר מהמקום הזה. נפש הרחמן, ידיד נפש הרחמן.
אנחנו מרחוב רבי שלמה אלקבץ, רבועה ומשה אלשיך, חוזרים עכשיו לרחוב הבית יוסף. רבי יוסף קארץ. אני לא אומר את זה בשביל להלחיץ, אבל כנראה גם בצפון תהיה הודעה רשמית עוד מעט. כנראה נפלה רקטה באזור שלמה. מלבנון. אנחנו לא יודעים, עדיין לא. אבל לזה ניכנס, נגייס לפה את הרב של עזה, רבי ישראל נג'רה, שהגיע לעזה בעקבות מגפה שהייתה בצפת. הוא הגיע מחלב, הגיע בהמשך לכאן לצפת, הייתה מגפה בצפת, והפך להיות הרב של עזה. אנחנו מכירים את בתי הכנסת בעזה. והשיר שלו הוא אומר, יא ריבון עולם. זה שיר בארמית, אבל שמדבר, שיר התפזר בשירי שבת, אבל הפך להיות, כן, אבל הפך להיות שיר, שיר תפילה של לגאולה. פרוקי התנך מפום אריבטה, תוציא את עמך מפי הארי, האריה, והפקי התמך מגובה לוטה, ותוציא את עמך מתוך הגלות, עמך דבחרת מכל אומי עמך, שבחרת מכל אומי. פרוק יתנה אנשי צפת אמרו, זה לא רק משהו שכנס, כמו שיצאנו ממצרים. כדי להגיע למתן תורה לשבועות ממצרים לירושלים, מהר סיני, להר המוריה, למתן תורה ובהמשך, זה כבר דורש משהו פיזי, משהו שאנחנו צריכים לעשות בעצמנו. לא כולם גם נכנסו לארץ, וזה משהו מתמשך. ולכן החבורות האלה שקמים בצפת, מה יש בירושלים הזה, שירושלים, שצפת הייתה כל הזמן בתחרות איתה, את זה אנחנו מסיימים בבית האחרון של רבי ישראל נג'רה, למקדשך טוב ולקודש קודשים, מה יש שם בירושלים הזו? אתר דיווי יחדון רוחין ונפשין, אתר, מקום ששם שמחים יחד הרוח והנפש, המקום שמחבר גוף ונפש, המקום שמחבר שמיים וארץ. וזה באמת, אם אני רוצה להסביר במשפט אחד את צורת החיים הצפתית, את צורת החיים, אם זה בהלכה רבי יוסף קארו ואם זה בקבלה הארי, שככה בשני הקצוות של הסמטה שאנחנו נמצאים בה, הארי שם למעלה והארי כאן, זה באמת איך אנחנו מחברים שמיים וארץ, איך לוקחים את התורה והופכים אותה דרך המקורות, משלשלים אותה דרך הבית יוסף אל שולחן ערוך, משהו פרקטי, שפה איך אני, כדרך חיים, אורח חיים,
הספר הראשון שכתב כאן בביריה, ואם זה בקבלה, איך אנחנו לוקחים את הגאולה, את הארי, והופכים אותה למשהו מאוד מעשי, מאוד שאני לובש לבן, אני יוצא למקום ספציפי, עם כיוון מאוד אזימות להר מירון, אני לוקח את הבשמים, אני עושה פעולות פיזיות ביום שישי ומכין את עצמי לאותה גאולה, וגם את ירושלים הם לא שכחו במילים. אז נסיים בתפילה במילים האלה של... למקדש אחדו, למקדש אחדו, וקודש קודשים, ולקודש קודשים, אתה בידי יחד. ירושלים לשבועות, לתיקון ליל שבועות, שהביא אותנו, את רבי יוסף קארו, לצפת. אוקיי, הגענו בעצם לעיקר. אוקיי, חבר'ה, אריה, אנחנו... אריה. לפני שנעסוק קצת בתיקון עצמו, זה לא כך ידוע. זה מה שהביא את רבי יוסף קארו ורבי שלמה אלקבץ לצפת. וזה מה שפתח את תקופת הזוהר. זה לא שלא היו רבנים לפניהם. היו פה רבנים, קצת פחות ידועים, רבי יוסף סרגוסי, רבי יעקב בלאב היה פה כבר, אבל עזב וחזר. וזה לא היה המקום, והיו פה עדיין 5,000 יהודים, בסלוניקי יש 30,000. פה הייתה קהילה קטנה, והם הגיעו אחר כך בעקבות התיקון. עכשיו, לפני שניגע ממש בתיקון עצמו, ונבין מה הביא את החברותה הזאת, את שני האנשים הענקים האלה לצפת בעקבות התיקון, הייתם בבית הכנסת רבי יוסף קארו, רואים את המבנה, ממש פה, הנה, זה הגג שלו. פעם זה היה הבניין הכי גבוה בצפת כולה. פעם, בוא נגיד לפני 100 שנה, כן? כל כך גבוה שהצפתיים היו עולים, עד היום, עולים לשם, לתשליך, כי משם רואים את הכנרת. נכון? אז כולם עושים תשליך, זורקים את החטאים, אגב, התימנים לא עושים תשליך, כי אין להם חטאים. לא, אז חוץ מהתימנים, כולם עושים תשליך, וזורקים את החטאים בכנרת. אחר כך זה מגיע אליכם, למרכז הארץ. פעם, עכשיו אולי כבר פחות. אז על המקום הזה, כן, במקום הזה הייתה הישיבה הגדולה, החשובה ביותר בעולם כולו. הישיבה של הבית יוסף. ראש הישיבה, רבי יוסף קארו, מה? וואו, למה לא בירושלים? שאלה מאוד עמוקה. וואו, וואו, איזה שאלה. אבל אולי זאת הסיבה שהיו אחר כך רעידות אדמה, כדי להזכיר לנו את ירושלים. זה מה שחתן סופר אומר. אבל אתה צודק, והמאבק הזה בצפת ירושלים, כן, אנחנו יום ירושלים עכשיו היינו, זה סיפור לסמינר שלם. צודק, עובדה שבאו לפה, בעיקר בגלל האמונה שהמשיח יתגלה פה.
והמסורת של צפת, שמשיח אחד, יתגלה במירון. אחד הדברים okay. הבסיסיים זה העניין של בית המקדש, אנשים לא רצו לגור שם. אוקיי. Okay. המקום הזה, הישיבה של הישיבה... מה הבסיס שהמשיח יתגלה פה? הזוהר, כתוב פעמיים. ויש עוד מקורות. יש מדרשים, זה אפילו בתלמוד עצמו, בגמרא, מסכת ראש השנה, שהסנהדרין יחזרו לטבריה, שם יתחיל העסק. אבל זה סיפור ארוך. יש תיאור אחד של הישיבה של הבית יוסף, תיאור בין זמנה של הישיבה, כן, בין זמן אותה תקופה של המאה ה-16, תיאור אחד ממש של מישהו שהיה פה, ראה, שמע וכתב אחר כך מה הוא שמע. מי זה האיש הזה? הבנימין מתודלה התימני. היה במאה ה-16 מישהו מתימן, מצנה, שיצא לטייל בכל העולם. הוא הגיע להודו, היה בחרן, הסתובב בבבל, ובסוף מגיע לצפת. כן? רבי זכריה יחיה אל דהרי. והיום המשפחות יצהרי בראש העין הם הצאצאים של האיש הזה. והאיש הזה, התימני, מגיע לצפת 1567, הוא מתאר את צפת, הוא מתאר גם את טבריה. ואלו התיאורים אולי החשובים ביותר שיש לנו של העלים האלה בשנים האלה שהוא היה פה. והאיש הזה מגיע, ואצלכם זה עמוד 3, בעמוד 3, בסוף העמוד, כן, אצלי זה עמוד אחר, אבל לא חשוב, אצלכם זה עמוד 3, ולקראת הסוף כתוב, על ישיבת רבי יוסף קארו בצפת. התימני הזה מגיע לפה והוא כותב, ובפרט המאור הגדול, החכם רבי יוסף קארו, אשר מישיבתו חכמי צפת לא יסרו בליבו התלמוד אגור, ואילך שבת אחת אל ישיבתו, ממש פה, לראות את יקרת תפארת גדולתו, והחכם הזקן יושב על הכיסא, בפיהו דורש על הנושא, ואז הוא מביא את כל הדרשה שלו. ונסע ונתן על דרך הפשט והקבלה, גם קבלה רבותיו, רבי יוסף קארו היה בתוך העניין הקבלה. החכם היקר והנעלה, לפניו כ-200 תלמידים ומעולים, מפה יודעים כמה תלמידים היו בישיבה, יושבים על גבי ספסלים. אני ממשיך מתוך המקור שיש לי, וכאשר קילה דברי חוכמתו, רמז לתלמיד אחד לעומתו, לדבר בנפש בכוחותיה, בתכליתיה ואודותיה. הוא ביקש מתלמיד אחד לקום. כן? כן, הוא אמר לפלג, קום, תתחיל לדרוש. מה יש לך להגיד? כן, הוא היה כזה ראש ישיבה. אני לוקח את זה. אתה מצלם, אחי, אתה היית צריך לצלם את זה אז. לפני 450 שנה. והיא כאשר שמע החכם דברי התלמיד, התלמיד קם ודרש. והרבי יוסף קארו היה מרוצה, היה מבסוט מהחידושים שלו. כן? והיא כאשר שמע החכם דברי התלמיד, תמע על צחות לשונו אשר על הנפש העמיד. וינשאהו ויגדל מעלתו מעל כל התלמידים. התלמיד הזה הפך להיות תלמיד, התלמיד החשוב בישיבה, לא כתוב את שמו, אבל התימני רבי יחיה מסתכל על התלמיד, הוא מסתכל עליו, רואה, והנה הוא אבנר בן חלק בצורתו ובדמותו, אחסתיו ולא ארפנו, חיבקתיו ונשקתיו, ויקירני, כי אני חברו מרדכי הצידוני. אז הוא הכיר אותו. מאיפה? כן! ידעתם את זה? כן! רבותיי, הייתה כנראה קהילה תימנית בצפת, או תלמידים שבאו מתימן ללמוד בישיבה של רבי יוסף קארו. כן, אני מנסה לדעת האם היה בית כנסת תימני בצפת? בטוח, אם היו תימנים, יש בית כנסת. אבל באיזה נוסח? עוד לא היה שמי. עוד לא היה שמי.
אבל מה כן היה, לפי דעה אחת, האיש הזה לקח עותק מהשולחן ערוך חזרה לתימן, פעם ראשונה, ואז התחיל הוויכוח הגדול בין אלה שרוצים ללכת לפי השולחן ערוך, ואחר כך השתילי זיתים, הפירוש, או אלה שנשארים כמו הרמב״ם, ולא נעריך בזה, אבל זה גם, הנה, התחיל בצפת. ואגב, היו תימנים בצפת גם נוספים, בעיקר מעדן. אנחנו יודעים, רבי סעדיה הדני, ואחר כך רבי ישועה בן רבי דוד הדני, והבן שלו, שלמה, שכתב את המלאכת שלמה. אז זה סיפור אחר. אז הנה התיאור של הישיבה. רבי יוסף קארו נמצא כאן בראש הישיבה 40 שנה, הוא גם אב בית הדין, הוא הרב של ארץ ישראל, הוא הרב המפורסם ביותר בעולם, ולידו גם הרמה. כן, קרקוב, בסדר גמור, אבל אנחנו יודעים שבסוף הרמה נכנע לשולחן ערוך ורק מוסיף את המכה, את הגאותיו. רבי יוסף קארו, לפני שהוא מגיע לצפת, הוא נמצא בכמה מקומות, הוא נמצא בניקופול, נכון? אבל לפני כן הוא נמצא בסלוניקי. לגבי התיקון, יש ויכוח בין ההיסטוריונים, איפה התיקון ליל שבועות הזה החשוב, שהוא בעצם הראשון המתועד עם אנשים שעשו את זה, כן? זה הראשון. יש ויכוח בין ההיסטוריונים איפה הוא התרחש. האם בסלוניקי או האם בניקופול בבולגריה, ויש כאלה אני חושב שחושבים על אפשרות אולי באיסטנבול, ונדמה לי שפעם חשבו על אפשרות אולי באדריאנופול, באדירנה. ולכן אם הייתי שואל אתכם, אתם לא הייתם מציעים, כי עד היום יש ויכוח. אז אני הקטן, הארכיאולוג, אני חשבתי שאולי הארכיאולוג יכריע בוויכוח, אז נסעתי לכל המקומות האלה, בחוץ לארץ, ועד היום לא מצאתי יהודי מקהילה מסוימת, כמו בסלוניקי, כן? כשהייתי בסלוניקי, אז דיברתי עם זקני סלוניקי, אבל הבעיה היא שהם לא יודעים לא עברית ולא אנגלית, ואני לא יודע יוונית. הייתה בעיה לתקשר. הרבנים שם הם לא רבנים משם, כן? הרבנים מפה, מהארץ. ועוד לא מצאנו, אני לא מכיר משהו שיכול להגיד, כן, אני מהקהילה של סלוניקי, ולנו הייתה מסורת שהתיקון היה שם. אז האם זה קרה בניקופול, כמו שחלק מהחוקרים בכל מקרה, כולם מסכימים, רבי יוסף קארו עלה לארץ ישראל מניקופול בבולגריה עם אשתו, הבת של הרב של ניקופול, והמשפחה הקטנה שהייתה לו, אלו שלא נפטרו במגפה בסלוניקי, שהייתה ב-1534. בוא נגיד, התיקון הזה קרה לפחות לפי החוקרת דוקטור מור אלטשולר, שכתבה את הביוגרפיה על רבי יוסף קארו, וניתחה ממש לעומק את כל האירועים האלה, ועשתה סדר לדעתה, אבל יש כאלה שלא מקבלים את דעתה, אבל לפי דעתה, התיקון אל שבועות מתרחש בשנת 1533, כן? פעמיים בלילה הראשון, שזה בין ה' לבב סיוון, כי בחוץ לארץ יש יומיים, נכון? יומיים, חג השבועות הוא יומיים. אז בלילה הראשון יש את התיקון הראשון, ובלילה השני, התיקון השני. אוקיי? נכון? יש שני תיקונים בחוץ לארץ. כי יש שני לילות, יש שני ימים. בחוץ לארץ יש שני ימים. כן? שני ימי שבועות, יום טוב שני של גלויות. נכון? ולכן עושים שם שני תיקונים. אני זוכר גם ילד שהייתי שם, יש שני תיקונים. אז ביום השני בדרך כלל נרדמים, נכון? ביום השני יש אנרגיה וזה, יום השני נרדמים. וזאת גם הייתה בעיה גם אצלם. אבל מה הייתה הבעיה אצלם? רבי יוסף קארו, רבי שלמה אלקבץ, קבעו לעשות תיקון. התיקון ידוע לנו כבר מספר הזוהר. ומה זה בעצם התיקון? בשביל מה עושים תיקון? התיקון הוא בעצם הכנה לטקס הכלולות למחרת. ומשחזרים את מעמד הר סיני על פי הקבלה. זה טקס נישואין, ברית נישואין, כלולות בין
השכינה לבין הקדוש ברוך הוא. ובתוך הקבלה עם הספירות זה בעצם לקראת הזיווג של השכינה עם ספירת התפעלת. השכינה זה ספירת המלכות ועם הספירה העליונה התפעלת. זה עניינים עמוקים, כן? אני לא מבין בהם בכלל. אני בכלל לא עוסק בקבלה, אני בקושי מקובל על אשתי. זה, אנחנו לא, אבל זה מה שכתוב. הספירות האלה, כן, הספירות, זיווג, שכינה, וזה בעצם טקס כלולות. והתיקון בא בעצם להכין את הטקס, את הברית, את הטקס הזה, ועושים תיקון, לא רק שמתקנים פגם של עגל, הפגם, החטא של עגל הזהב, אלא מקשטים את הכלה עם תכשיטים וקישוטים, כן? להתקין, זה לא רק לתקן, אלא גם לקשט את הכלה, אוקיי? אני מכיר את הסיבה מכיוון חטא. כי נלדמו בלילה וזה. לא, כשכתוב, התורה מספרת שמשה צריך להוציא אותם להר. כלומר, באים בבוקר, קולות וברקים, בענן כבד עליו, ומשה, ויוצא משה את העם לקראת האלוהים. כלומר, הם לא יצאו, הם לא היו מוכנים בבוקר, אז אנחנו עכשיו כאילו מתכוננים לילה קודם. זה הפשט, ודאי, זה הפשט, אבל זה קבלה. אנחנו, רבי שלמה אלקבץ, רבי יוסף קארו, רצו לקדם את גילוי השכינה עצמה. השכינה, הזיווג עם תפארת, הם היו מקובלים, ידעו זוהר. זאת הייתה המטרה וזה מופיע אצלם כל הזמן. אז הם קבעו, רבי יוסף קארו קבע, הוא ועוד 9 אנשים, חברים, הוא קבע איתם, אנחנו הלילה עושים תיקון, לא ישנים. כן? הם לא הראשונים שעושים את זה, זה מופיע כבר בזוהר. אבל פה פעם ראשונה שמתועד מי עושה את זה? רבי יוסף קארו, רבי שלמה אלקבץ, ועוד 8 חברים כתוב. מגיע הזמן, כן, הם מתכוננים, הולכים למקווה קודם, אגב בסלוניקי, בסלוניקי מצאתי שם את חמם אל יהודי, ולדעתי זה המקווה של היהודים בסלוניקי, ושם הם טבלו לפני התיקון. ואז הם מתחילים ללמוד, מתחילים לקשט את הקלה, את הקלה, והבעיה הייתה ש3 נרדמו, ונשארו רק 7. לא היה מניין. אז בוא עכשיו נקרא, זה לא ארוך כל כך, זה רק חלק. מאיפה אנחנו יודעים את זה? מאיפה אנחנו יודעים את זה? אפשר גם לקחת את זה הביתה, לקרוא את זה בתיקון בליל שבועות, אבל אני הבאתי רק חלק מזה. כן, מי שרוצה, אז אפשר לפתוח גם, לקחת את המחזור של הרב מרדכי אליהו, קול יעקב, כן, יש לו מחזור לשבועות, ובתוך המחזור הזה הוא מביא גם את כל האיגרת של רבי שלמה אלקבץ, שמתאר את התיקון, ורב מרדכי אליהו אפילו כתב איזו הקדמה היסטורית מאוד יפה, כן, בתוך, זה המחזור היחידי שיש הסבר היסטורי לתיקון, כן, הוא כותב, הוא מביא את כל העניין הזה בתוך המחזור שהוא הוציא. יכול להיות שעליו שמואל אליהו עצמו, הוא זה שהוציא בעצם את המחזור בשם אביו. אז בתיקון הזה התחילו את התיקון 1533 בסלוניקי. בסלוניקי אפשר, אני הגעתי למקום איפה שכנראה עמד בית המדרש של רבי יוסף קארו, היום הוא לא קיים, היום יש בניין משרדים על זה, אבל לפי המפה שם זה היה. ורבי יוסף קארו, רבי שלמה אלקבץ, ועוד 6, סליחה, ועוד, לא, סך הכל היו 7, היו חסדים 3, אז הם ועוד 5 היו שם בלבד, חסרו 3 כי הם נרדמו, נרדמו. אז בואו נראה מה קרה באותו תיקון. אז על התגלות המאגית, כן, אצלכם, זה בעמוד הראשון אמור להיות, נכון? כן. העמוד הראשון בהתחלה, נכון? אני בטוח כי גם אצלי זה בהתחלה. על התגלות המאגי בתיקון אל שבועות,
סלוניקי 1533 יותר סביר. מאיפה אנחנו יודעים? רבי שלמה קבץ כותב את זה אחר כך באיגרת. זה פורסם אחר כך במגיד מישרים, וגם אצל השלה, אצל רבי ישעיהו הלוי הורוביץ, בספרו המפורסם השלה, שני לוחות הברית. אז שם זה כתוב. ומה כתוב? ובעת שהתחלנו ללמוד המשנה, כן, קראו את קטעי המקרא והגיעו למשנה, למדנו שתי מסכתות, זיקנו בוראנו ונשמע את כל המדבר בפי החסיד. נטירי רחמנה ופרקה. כן, זה נון ריש וו. שפירוש ישמרהו השם ויצילהו. קול גדול, בחיתוך אותיות, פתאום שמענו קול גדול. וכל השכנים היו שומעים ולא מבינים. קול הולך חזק וחזק. כן? אגב, זה מזכיר לנו פרשת יתרו, קול הולך וחזק. הם כאילו ראו את הקול, הם שמעו רק את הקול, הם לא ראו. כן? בפרשת יתרו כתוב, הם ראו את הקולות. יש פה הרבה מאוד מקבילות, כן? הרבה מאוד ביטויי לשון דומים למתן תורה. ונפלנו על פנינו, ולא היה רוח באיש לישא את עינו לראות מרוב המורא. והדיבור ההוא מדבר עמנו, והתחיל ואמר. אז מי שמע את זה? רבי, שבעה אנשים שמעו את זה. זה החסיד. החסיד זה רבי יוסף קארו. נכון, אתה צודק. רבי יוסף קארו הוא החסיד. שבעה ימים שמעו את זה. עכשיו, זה לא פעם ראשונה שהמגיד מתגלה לרבי יוסף קארו. הוא התגלה אליו ביחידות כבר. אבל זו פעם ראשונה שאחרים גם שומעים את המגי, את הבת קול פתאום. והתחיל ואמר, שמעו ידידים המהדרים מן המהדרים, ידידיי אוהבי שלום לכם, אשריכם ואשרי יולדתכם, אשר שמתם על נפשכם לאתרני בלילה הזה. כן, אתרני לאתר את הקלה, היא השכינה, היא עכשיו בעצם השכינה מדברת. אשר זה כמה שנים נפלה אתרה, אתרת ראשי, ואין מנחם לי. ואני מושלכת באפר, חובקת השפטות. ואתם החזרתם עטרה ליושנה. נכון? זה מושג רציני, עטרה ליושנה. אנחנו מכירים את המושג הזה. ואפילו לפעמים ככה משתמשים בזה קצת בפוליטיקה אפילו. עטרה, להחזיר עטרה ליושנה. ודעו, ודעו, כי אתם מבני עלייה, וזכיתם להיות מהיכל הדמרקה, וכל תורתכם והבר פיכם עלה לפני הקדוש ברוך הוא. הוא בקע כמה אווירים וכמה רקיעים עד שעלה וכולי, והניני המשנה, אחד מהשמות של המגי, כן? משנה, שכינה, פה הוא כותב, היו, מזהה את עצמו, היא מזהה את עצמה עם המשנה. הניני המשנה האחת המייסרת את האדם, באתי לדבר אליכם. ואם הייתם עשרה, הייתם מתעלים יותר. אתם רק שבעה. שלושה נרדמו, ועל ידיכם נתעליתי, כן? ועל ידי החברים אשר בעיר הגדולה, עיר ואם בישראל. לכאורה פה כתוב, איפה זה, נכון? כתוב שזה קרה בעיר ואם בישראל. איפה זה עיר ואם בישראל? לא. אנחנו קטנים, סלוניקי, אבל כתוב, כתוב כאן, ואתם, ועל ידי החברים אשר בעיר הגדולה. כלומר, לא רק גם החברים במקום אחר. אז יש ויכוח, האם להשמיט את הוו של ועל ידי חברים, כפי שסובר את מון אלטשולר, כי לדעתה, כל מה שכתוב במגיד מישרים הוא בצופן. לפעמים מוסיפים, הוא הוסיף וו. כשהכוונה הייתה להשמיט אותה. בקיצור, סיפור שלם איך להבין את האותיות כאן. אבל עיר ואם בישראל, כמו שאמרת, נכון, היא בדרך כלל סלוניקי. וככה היא מופיעה בכתובים, גם אצל הבנים אחרים, גם אצל הבני סלוניקי. היא עיר ואם בישראל, היא הניו יורק של אז. הריכוז היהודי הגדול בעולם הייתה אז, היה אז בסלוניקי. למה כתוב בישראל? איך? למה אומרים בישראל? בעם ישראל. אה,
בעם ישראל? המשפט המקורי זה פה בגליל. לא, עיר ואם בישראל באותה תקופה, זה הכינוי לריכוז היהודי הגדול בעולם באותה תקופה, בסלוניקי. אוקיי, בסלוניקי. אוקיי, הלאה. ועמדנו על רגלנו ואמרנו בקול, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. כן, זה קבלת עול מלכות שמיים, שמביא גאולת הגאולה לעולם. ואחר כך, וחזר ואמר, אשריכם, בניי, שובו אל לימודיכם, ואל תפסיקו רגע. ועכשיו משפט המפתח, משפט המחץ עכשיו, ועלו לארץ ישראל, כי לא כל העיתים שוות, ואין מעצו להושיע, כי טוב הארץ העליונה תוכלו, לכו מהלו ועלו, כי אני המפרנסת לכם, ואתם שלום וביתכם שלום, וכל אשר לכם שלום, השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום, תעלו לארץ. וכולנו גאינו בבחייה. ואז נתחזקנו עד אור הבוקר, כן? והיא הבוקר, וטבלנו, כן? לדעתי בחמם אל יהודי בסלוניקי, יש לי צילום יפה שלו, וטבלנו, ושם מצאנו לשלושה החברים אשר לא נמצאו שם בלילה ההוא. כן, הם מצאו אותם במקווה. וגערנו בהם. וסתרו בפניהם, ואז השלושה האלה התחילו לבכות, אוי מה עשינו, לא היינו, פספסנו את המגיד, פספסנו את השכינה. ואז, אבל הייתה להם הזדמנות נוספת. ועשינו בלילה השנייה כסדר הראשון. וכל דודנו דופק, והתחיל, שמו ידידים, אז גם בלילה השני הוא מופיע, שמו ידידים המעדלים מן המעדרים, כן? אחר כך חזקו ואימצו וכולו כמו יהושע בן נון, ועלו לארץ ישראל, כי יש, כן, כי יש לקהל ידכם, וגם וכולי. ואחר כך, וגם ביום שבת, חזר הדיבור אל החסיד. לכאורה השתה שבת אחרי היומיים האלה, זה נדיר מאוד, אבל יש כאלה שאומרים, מור אלטשולר טוענת, וגם ביום שבת, כמעט שלוש שנים לאחר מכן, בניקופול. אוקיי, וגם ביום שבת חזר הדיבור אל החסיד, אל רבי יוסף קארו, לכן חושו על כבוד יוצריכם ותנו אליו כבוד, ויזכני להתאחד עמכם על אדמת הקודש לעבדו. זה כבר רבי שלמה אלקבץ כותב באיגרת, חבר'ה, תעלו לארץ ישראל, אני אגיע אליכם גם. כל דברי לשוני, אחיכם, שלמה הלוי, אלקבץ. אגב, פה כתוב אלקבץ עם שני וווים. אנחנו בצפת כותבים אלקבץ עם בית, נכון? אבל פה הוא חותם את שמו בשני וווים, אולי בכוונה דווקא, אנחנו לא יודעים. אבל, אוקיי. זה היה השם המקורי שלו, או שזה קשור שאלקבץ? ואתה שואל למה הוא כותב שני וווים? לא, אני שואל על משמעות השם אלקבץ. אלקבץ זה קיבוץ גבריות. לא, לכן התכוונתי בהקשר שהוא אומר, עלו לארץ ישראל. יפה, אולי, אולי. תראה, פעם דיברתי על זה. זה עיבוד שלו שזה מה שמקורי. יש לנו בצפת צאצאים של אלקבץ. אלקבץ מתחיל עוד בספרד, טוב. כן, יש לנו צאצאים של אלקבץ בצפת. יש לנו צאצאים של קארו בצפת. אפילו שהם אשכנזים. ואנחנו פעם דיברתי עם אלקבץ, יש להם דעות שונות בעניין הזה. אז שניהם בעצם קיבלו את הציווי. מה הייתה הבעיה? הם לא עלו לארץ מיד. רק אחרי שלוש שנים, רבי יוסף קארו, רק אחרי שהמשפחה שלו רובה נספתה במגפה בסלוניקי, ואז הוא מתחתן שוב והולך לניקופול. הוא חולה מאוד בניקופול ובקושי מתרפא. רבי שלמה הלקבץ הולך מסלוניקי, כנראה הולך לבקר אצלו, והמגיד שוב מתגלה אליו בניקופול ואומר לו, נו נו נו, לא עלית לארץ ישראל. ולבסוף, שלוש שנים אחרי התיקון, רבי שלמה הלקבץ ורבי יוסף קארו, אולי ביחד, אולי, עולים לארץ ישראל. בסוף חודש אלול מגיעים לארץ ישראל ובאים לצפת, 1536. אז שלוש פעמים אגב, בתיקון, בתיקון אחד, פעמיים השכינה, המגיד אומר להם, תעלו לארץ ישראל. ועוד בקיצור שלוש פעמים, אולי כנגד שלושת השבועות לא לעלות לארץ. אתם יודעים, יש שבועות, מלשון שבועה,
כמו שכתוב בגמרא, לכאורה, כמו שסתמים חושבים, אסור לעלות לארץ ישראל, זה בניגוד להלכה. אבל בניגוד לשלושת השבועות, יש פה ציווי כן לעלות לארץ ישראל, ולכן הם עשו דבר, מעשה ציוני. הם עלו לארץ ישראל, ורבי יוסף קארו נכנס לבית שלו פה, הוא הופך להיות ראש הישיבה כאן, רבי שלמה אלקבץ רואה את צפת, והוא ממציא את טקס קבלת שבת, הוא כותב את הלכה דודי, ותוך כדי זה יש עוד רבנים, רבי ניסן נג'רה, וכל החבר'ה האלה עושים פה משהו רציני מאוד בכל התקופה הזאת, וככה בעצם בעקבות התיקון הם מגיעים, וככה מתחילה תקופת הזוהר של צפת. בוטאי, להזכירכם, שנתיים לאחר מכן יש כבר את מחלוקת השמיכה, הניסיון להקים את הסנהדרין. וכל זה לדעתי, לא רק לדעתי, לקראת שנת השין. מה זה שנת השין? 1540, 1540 הוא שנת ה' אלפים שין. שין, 300. כלומר, שנת השין היא אולי שנת הגאולה, ובו המשיח. הארי יגיע 30 שנה. הארי זה, הארי מגיע אחר כך, כן? אבל בשנת השין חשבו שהמשיח אמור להגיע, אבל הוא לא הגיע. שנת השין. אגב, אנחנו היום תף שין פי א', נכון? מתי מתחילה האלף השביעי? בעוד 200 בשנה, בעוד 200 וכך וכך שנים, כן? פחות מ-199. אז אנחנו פה בצפת, זקני צפת, נכון? אנחנו מקווים, אנחנו זקני צפת מקווים לקבל את פני המשיח בשנת 6,000. בשנת 6,000, היום אנחנו ב-5,781. נכון? 199 שנים. זה קטן עלינו, אריה. נכון. אז בשביל זה אנחנו פה צובעים הכל כחול, כי אנחנו רוצים לקבל את פני המשיח לפחות, כן, לקראת האלף. הוא יגיע אבל לפני, כי יש את ה... אתה יודע, יש את ה... קודם, יש את ה-20 דקות לפני שבת, ו... יפה, נכון. אל תדאג. אבל בקיצור, זה העיקר, תקחו את זה הביתה, תקראו את זה אחר כך, תגיעו למקור, יש עוד כמה וכמה עמודים לעניין הזה, ורק נסיים ונגיד, זה לא נגמר עם זה, כי התיקון ממשיך מפה. רבי יוסף קארו ממשיך את התיקונים, כמובן. אבל גם רבי חיים ויטל כותב שהוא עצמו עושה תיקון עם הארי, עם אורו ורבו. ומכאן זה יצא ונפוץ לכל העולם. אז נכון להגיד, התיקון לא מתחיל בצפת, אבל בזכות התיקון המפורסם הזה באים לצפת, רבי יוסף קארו, רבי שלמה אלקבץ, ומכאן הוא ממשיך ונפוץ בכל העולם. בבקשה. תודה לזקני צפת, ליוסי סטפנסקי. עדיין צעירי צפת, צעירי צפת. אבל פיוט אחד, גם בימים האלה, שאלתם מה הנוסח. אחד הזה, תימנים, זה מה היה הנוסח. אז באמת הרבה מהנוסחים שאיכשהו התגלגלו לבתי הכנסת הגליליים וגם לאחרים, זה הנוסח הדרוזים, השכנים פה למטה, פריד אל-אטרש, אותו אחיין של סולטן אל-אטרש, שמופיע בכל ה... הכפרים הדרוזיים בגליל, על הפסל שלו, אותו מנהיג סורי ממוצא דרוזי, האחיין שלו, פריד אל-אטרש, מוציא הרבה מנגינות, אחד מהם מתגלגל לצפת ומתאר את אותם דמויות שראינו, את הארי וגוריו, עלה הארי וגוריו, רבי משה הדרשן, רבי משה אלשיך, ושולחן ערך לעמי, רבי יוסף קארו. אל גליל, אל גליל, אל גליל, אשרייך ארץ הגליל, אל גליל, אל גליל, אל גליל, אשרייך ארץ הגליל, כמה נפשי לך הגליל, אין גדול צדיקים, אין גדול שייתנים, אין גדול צדיקים, אין גדול מגן צינה הם מלאכים חיים הם בתוכנו מרבים את צינותינו חיים הם בתוכנו מרבים את צינותינו עלה
אני רוצה, אמרת לי יוסף? כן. יוסף הוא נזר כמו. אמרת לי לדרוש, אני יכול להגיד משהו? אז ברשותכם, רגע, רק לחבר את זה, כי אני לא גדלתי בבית דתי, גדלתי בבית בלי מזוזה. למה? כי אני בולגרי. אתה בולגרי? בוודאי, עם רבע טורקי, ואני חבר את זה עכשיו לכל הסיפור כאן, רק שנייה אחת. קוראים לי פלג פנחס לוי. הלוי, הצד של הלוי, זה משפחה מבולגריה, זה הבולגרים שמגיעים בעצם, זה הספרדים. ואם תסתכלו על, בעצם על בולגריה, יוון וטורקיה, שזה תרבות של לדינו שהשתלטה, נכון? שזה מתחבר עם כל הסיפור כאן. אבל בבולגריה קרה משהו מאוד מעניין. האשכנזים שהגיעו, התאמו בתוך הזה, הספרדים המשיכו לדרוש את זה, וזה מתבטא בשורשים שלי. מצד אבא שלי, אמא שלו זה משפחת מז'אר. עכשיו, המז'ארים זה בעצם ההונגרים. מחבר את זה עם הסיפור פה. מגר. מג'ארים. אז הם באו, כשהם באו, הם ברחו. מה שקרה ברגע שהנצרות ניצחה והולכת לקום האימפריה האוסטרו-הונגרית, החיילים הטורקים, האוטומנים, שנסוגים אחורה לכיוון בולגריה וטורקיה, היהודים מהמדינות האלה, מהונגריה, הולכים איתם. כי הפחד מהצלב הוא הרבה יותר מאשר לחיות מהמוסלמים. ואז הם מגיעים והולכים מזרחה. וזה הצד של אבא שלי. עכשיו, הצד של אמא שלי, רק לחבר את זה עם הטורקים, התרבות של הלדינו, סבא שלי, שאני נקרא לשמו פנחס, נולד ב-1900, שהוא היה בן 15, מלחמת העולם הראשונה. כל משפחה צריכה לתת ילד, לוקחים אותו מבין 10 ילדים, עד היום אנחנו לא יודעים מאיזה, אני לא יודע, מאיזה כפר, מאיזה מקום, שום דבר, אין לי שום פרט על זה. והיהודים בתוך הצבא הטורקי מתאגדים ביניהם ובורחים וגונבים את הגבול לבולגריה. והם באים ככה, דופקים בדלתות, מוצאים בית יהודי, יש להם את הלדין או השפה המשותפת, והוא ככה נכנס ומסתתר בתוך בית, שיש שם אלמנה שקוראים לה רבקה,
אשכנזי, שוב אשכנזי כי אלה שבאו הם קוראים להם אשכנזים, ויש לה שתי בנות, היא אלמנה של המלחמה הבלקנית, שהיהודים שרתו בצבא הבולגרי עמוק עמוק, זה סבא רבא שלי, האבא שלה, והיא קוראת לבת הקטנה של הרבקה. עכשיו, יש שתי בנות, אני אקצר, אני מעריך, שנייה אחת, רק לקשור את זה, איך החיים ומוות ביד הלשון, זאת אומרת, בזכות הלדינו, שזה הציל אותם, והוא מתאהב בבת הקטנה בקרולינה, הם מתחתנים, נולדים להם ארבעה ילדים, שאחת מהם זאת אימא שלי בעצם, שנקראת רבקה, וב-1939 הם יורדים לדרנה, ומחכים לעלות על אונייה שנקראת סלוודור, סלוויישן, הגאולה, שתיקח אותם לארץ ישראל ב-1939. סליחה, 40, כבר דצמבר 40, התחילה השואה, דצמבר 40. והם נמצאים שם גם במשפחה של הסבא וסבתא, וארבעת הילדים, וכנראה בגלל שהניירות שלו לא היו מסודרים, והוא טורקי, ויותר קשה להיות טורקי בבולגריה מאשר יהודי, הם לא עולים לספינה, הספינה יוצאת לים וטובה. ואין ניצול סלוודור, יש כיכר, יש שם מאוד מפורסם. כל שנה יש טקס אזכרה, אני חוזר אחורה, הם חוזרים לפלובדיב, לאותה עיר. ובמלחמת העולם השנייה, בעשירי למרץ 1943, מתארגנים, הרכבות, מגיעות רכבות מפולין, עומדות בתחנות ומוציאים את היהודים מהבתים ומתחיל סיפור ההצלה, והם הולכים לבית הספר, אני הייתי שם. שריכזו אותם היהודים, ויש סיפור גדול, סיפור של ההצלה עם המלך ועוד קבוצה רוחנית שנקראת האחווה הלבנה, סיפור מאוד מיוחד, ואחרי שלושה ימים הרכבות חוזרות ריקות, זה גם שם הספר שכתב מיכאל בר זוהר, הרכבות חזרו ריקות, הם חוזרים הביתה, הבולגרים הגויים עומדים בשני הצדדים, כל אחד מחזיק את המפתח של הבית שממנו הם יצאו ולא הזיזו נוצה. וזה סיפור ההצלה של יהודי בולגריה, שמתקשר עם כל... אז לא בסופיה, הצד של אבא שלי זה סופיה, זה בולגרים אחרים, זה בית כנסת הגדול ביותר, מי שהיה שם, רחוב יוסף אקסור, והסבא שלי היה רב שם, הרבי בוקו הלוי. תודה רבה לפלג, תודה רבה ליוסי ולכולכם שהגעתם. אנחנו עולים פה ממש לתוך הגן, וכמו שהבטחתי מאחורי הקיר הזה זה כיכר המגינים. ועלו אותם על אונייה, על פטריה שפוצצו אותם. סיפור. זה ההורים שלי היו על...